איש! למה? למה החלטת להרוג אותי? אני בהלם! וואו! אתה לא ליאון, אתה פחדן! מה קרה לי? היי, אני לנה מיינארט ועברתי לגור לעיר של ברולרים. ואם עברתי לפה, אני חייבת לבנות כאן בית משלי. אז בתור מי אנחנו רוצים לבנות אותו? יש לנו אזור של ברלי, של EMZ וגם של פוקו. ואתם יודעים מה? אני אלך דווקא לכיוון של פוקו. כי אני ממש אוהבת אותו, הוא אחלה ברולר, ולתכלס גם אלה אחלה ברולרים. אבל יאללה, בואו ניתן הזדמנות למקסיקני הזה להראות את עצמו. ומי שעוד לא שם לייק, שימו אותו עכשיו. כן, אל תשכחו בבקשה. וכמובן, לפני הכל, אנחנו צריכים לקנות דרופר. תקשיבו, הטייקון הזה ממש מזכיר לי את הטייקון שכבר עשינו עם הכל בראש. הוא באמת די דומה. וואו, רק המחירים הם בכלל לא דומים. כי הדרופר הזה דרופר נורמלי? מה זאת אומרת דרופר נורמלי? כשנבנה אותו אחר כך נראה. קיצור, הוא עולה כבר $100. סבבה. כמה יש לי? רק $50? יש לי 55. יפה. ותראו, אומרים לי שיש לי פה פרס. לא, אין לי פה פרס. אבל הגיע לי אותו בעוד 2 דקות. נפלא. אז בעוד 2 דקות אנחנו נחזור כדי לקחת אותו. ובינתיים בואו ניקח כסף. ונקנה עוד דרופר אחד, כי אין פה יותר מדי מה לעשות חוץ מזה. בינתיים רק קונים דרופרים כדי שיהיה לנו יותר כסף. יואו, איזה חמוד, איזה פוקו חמוד, איזה קטן. אז יש לי פוקו שעולה $5 ויש פוקו שעולה $10. יאללה, תתאספו כאן ותעשו לי פה הרבה כסף. וכמה יעלה לי הדרופר הבא? כי לפני הכל אני רוצה להשקיע דווקא בדרופרים, 250. יש לי כבר אולי? יש לי כבר, נפלא. קיצור, כמה שיותר דרופרים יש לנו, ככה יותר כסף אנחנו מרוויחים. וגם מרוויחים אותו יותר מהר. יאללה, הוספנו עוד אחד, והשלישי יעלה ל-450. זה כבר לא מעט. טוב, בסדר. תראו, זה השכן שלי, וזה ליאון. וואו, אחלה. תראו, הוא בנה כאן דלת עם לייזרים, כדי שאף אחד לא יוכל להיכנס. כי מי שמנסה להיכנס, הוא נשרף ומת. אבל מה אם אני פשוט קופצת אליך? מה אתה אומר? מה תגיד על זה? מה תגיד על זה? היי, וואו, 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 מאיפה יש לו את זה? מאיפה יש לו חרמש? למה? למה החלטת להרוג אותי? רג, פשוט באתי לבקר אותך, באתי פשוט להסתכל על הטייקון שלך, נו מה יש לך? יואי, איזה פסיכופת, איזה פסיכופת! רואים עליו? חולה נפש. אתם רואים איזו שכונה מסוכנת? טוב, כמה כסף יש לי? ממתי יש לי יותר מ-$1,000? נפלא, תקשיבו. עכשיו אנחנו נוכל להתקדם די מהר, אז יאללה, קונים את הדרופר הזה. ותכתבו למטה מה המיין שלכם בברול סטארס. באיזה ברולר אתם משחקים הכי הרבה? הדרופר הבא יעלה לי 900. ומה זה? זה קירות. אוקיי, אז למה לא להתחיל לקנות אותם? בואו נקנה. יופי. הקיר הזה יעלה לי 750. אבל לפני שאני קונה אותו, אני מעדיפה שיהיה לי פה יותר כסף. ואגב, אפשר להפוך לפוקו? תכלס כן, אבל ב-59 רובקס. וסתכלו, כבר קיבלתי פרס, אז עכשיו אתם תקבלו אביזר רנדומלי. וסתכלו, קיבלתי חרמש! עכשיו הבנתי מאיפה יש לך חרמש, בוא אליי, בוא אליי! זה אתה הרגת אותי? לא, רגע, לא הוא. זה הוא הרג אותי! אז תסתכל מה באתי לעשות, באתי להרוג אותך, באתי להרוג אותך ותוריד את המגן שלך, מה אתה מפחד ממני? מה אתה חושב, שאני לא הולכת להרוג אותך? מה אתה חושב, שיש לך סיכוי לשרוד איתי? לא! אז הרגתי אותך, בבית שלך! לא צפית לכזה דבר, אה? תדע שלא יפה להרוג את האורחים שלך. הוא הרג אותי, וחזרתי הביתה. תסתכלו, יש לי כבר 2,500 ויש לי עוד פרס אחד? כן, יש לי עוד $10,000. ובעוד דקה אני אקבל עוד 3 אביזרים. יפה! תקשיבו, שווה לשחק במשחק הזה. אתם מקבלים מלא פרסים, אז יאללה, בואו נקנה דרופר. ובואו נקנה עוד דרופר אחד. ותראו, אנחנו מתקדמים כל כך מהר. הכסף מתאסף כמו משוגע. כמה יש כבר? כמעט $1,000. יאללה, אז בואו ניקח אותו. יש לי כבר $6,500. ומה נעשה? קיצור, תוך כדי כשצלמתי לכם צלצל לי הטלפון, הייתי צריכה לענות. ועכשיו תראו כמה כסף התאסף לי כבר. יותר מ-$10,000. וגם קיבלתי כמה פרסים. וואו, אז כבר קיבלתי את הנשקים האלו? $25,000. ועוד 3 נשקים? אימאלה! רק התחלנו וכבר יש לי פה מלא דברים. מה זה? מה שתיתי? מה שתיתי? וואו! מה יש לי? למה הפכתי לשחורה? מה זה? נראה לי שעכשיו יש לי יותר בריאות. אני בהלם! משי, מה קורה כאן? מה זה? חרב? חרב ממיינקראפט? יואו, איזו יפה! זאתי עוד יותר יפה? מגניב!
אז תקשיבו, כמו שאתם רואים, יש לי כבר מלא כסף כדי לקנות גם את האפגריידר הזה, ויש פה עוד אפגריידר אחד, ויש פה עוד רופרים, כן, גם מגה אפגריידר. וזה המקסימום שאפשר לעשות בפס ייצור כסף. סליחה, בפס ייצור פוקו, שמכניסים לכסף. אוקיי, מה, כבר קיבלתי פס נוסף? אתם רציניים? אבל לקחתי את זה כבר. רגע, שמעתי מישהו? מישהו הגיע אליי? חשבתי שמישהו בא להרוג אותי, אבל אין פה אף אחד. אז בסדר, בינתיים בואו ניקח את הכסף, ויש לי כבר 35 אלף דולר, ונתחיל לבנות כאן. אז זה אזור נשקים? לא, זה קפיץ מהירות. בואו ניקח אותו. מה זה? זה עוד חרמש אחד? וזה? עוד נשק אחד, אבל יש לי אותו. הנה, יש לי אותו כאן. מה עם זה? זה קירות? בואו נקנה קירות. וואו, והקיר השלישי זה 7 אלף דולר, אבל יש לי מספיק כסף לזה. ועוד 8 אלף דולר. ועוד 10 אלף דולר. וזאת הקומה השנייה? אבל איך עולים לשם? אין לי פה מדרגות. זאת אומרת שאני לא יכולה לעלות. איזה בס? כמה כסף יש לי כבר? כמעט 10 אלף דולר. יאללה, לקחנו. בואו נוסיף גם דלת לייזרים. זהו, עכשיו אף אחד לא יוכל להיכנס אליי. רק דרך התקרה. שם עדיין יש לי חור. נקנה גם תאורה. וגם מדרגות ב-7 אלף דולר. יפה! אחלה, זאת אומרת שכאן כן, לא. חשבתי שכאן אנחנו נוכל להמשיך לבנות דרופרים. אבל לא, הדבר היחידי שמציעים לי להוסיף זה קירות. לא, בעצם לא. יש פה עוד קונדיור אחד, כלומר פס ייצור כסף. ופאוור דרופר יעלה לי 7,000 דולר. המון. ותקשיבו, אם קיבלתי כל כך הרבה נשקים, חבל לא לצאת ולא להטריף את השכונה, נכון? אז בינתיים בואו נשאיר את הבית שלנו כאן, ושוב פעם נלך לבקר את השכן שלי. כן, זה אתה, אז חזרתי אליך. אז צא מפה יא פחדן, ממה אתה מפחד, שאני אהרוג אותך? אז כן, אני אהרוג אותך, ואתה תמות. מה אתה חושב על זה? וואו, איך הוא הרביץ לי, אבל הוא עומד שם. צא! מפחד לצאת. ממה אתה חושב על עצמך, שאתה לאון? אתה לא לאון, אתה פחדן. תראו, הוא עלה לקומה השנייה, חשבתי כדי להילחם איתי. אבל לא, הוא מפחד להתעסק איתי. טוב, מי עוד יש לנו כאן? זה המקום של EMZ. וזה ריק, אין פה אף אחד. ומי בונה כאן, בבית של אל פרימו? זאתי? מה קרה לך? נתקעת? כולם נתקעו, הבנתי. בעיה מוכרת, כנראה שנתקעו אותנו מהשרת. אבל רגע, מה? אבל למה? תראו, התאפס לי כל התהליך, זה לא הגיוני! זה בכלל לא הגיוני! אז מה, כאילו, אין לי כסף? בכלל? כן, תראו! אני כאילו יכול מתחילה לבנות מחדש! יואו! תקשיבו, בחיים לא ראיתי כזה דבר, שכשאתם נכנסים לטייקון מחדש, התהליך מתאפס לכם! מה קרה לך? למה הרגת אותי? מה יש לך? משוגע! טוב, בסדר, בואו נעשה דבר כזה. אני שוב פעם מסיים עם הקומה הראשונה, ואז נמשיך. זהו, עכשיו הכל כמו שהיה. ואגב, תראו, שמתי לב שעוד לא קנינו את הלחצנים האלו. ויש לי מספיק כסף לזה? כן, יש לי מספיק כסף לזה, יש לי 10,000 דולר, ויאללה, תראו. כאן נותנים לנו אפקט של רוחות רפאים. יפה, יואו. תקשיבו, זה נראה כזה מגניב. מה זה? Cloud Effect. אפקט של עננים. אחלה. וזה Star Effect. ומה לדעתכם? מה נראה הכי יפה? תקשיבו, הכי אהבתי דווקא רוחות רפאים. וכאן אפשר לאפס את האפקט הזה. אוקיי, בינתיים אני לא רוצה לאפס אותו. יאללה, הופכים לרוח רפאים. ותראו, זה מה שקיבלתי. האקדח הזה כבר היה לי, אקדח לייזר. מה עוד? גם זה היה לי. אבל קשת קיבלתי רק עכשיו. מגניב, גם יש לי פה קטנה. חנית ואקדח רגיל, כן? ותקשיבו, רוחות רפאים האלו קצת מפריעות לי. אז יאללה, בואו נאפס את האפקט הזה. קיצור, ועכשיו אני לא שחורה. וגם כמות הבריאות שלי לא מוגדלת. ומה זה, רנדום גיר? בואו נפתח את הארגז הזה. מה קיבלתי? מה? עכשיו אני יכולה לצייר פורטרט של מישהו? ואיך זה יעזור לי להרוג אותו? הוא ימות מחוסר הכישרון שלי? יש מצב. אז בואו נציע למישהו לצייר את הפורטרט שלו. ותראו, כאן בשטח של אל פרימו אין אף אחד. איך זה יכול להיות? איך? למה אף אחד לא התחיל לבנות כאן בית? כאן יש לנו בי. וואו, ולספייק יש מגדל ענק. ותגיד לי, תעצור לרגע. אני רוצה לצייר את הפורטרט שלך. האמת, אני רוצה לראות אם זה עושה לך נזק. זה עושה לך נזק? לא, זה לא עושה לך נזק. וואו, והוא כן מרביץ לי. הוא כן הרג אותי. לא יפה מצדך. לא יפה להרוג צייר שבא לצייר אותך.
תקשיבו. ואיפה כל הנשקים שלי עכשיו? וגם למה אני לא יכולה להסתובב? מה קרה? תקשיבו, המשחק הזה הוא כולו באגים. הוא איפס לי תהליך, שבפעם שעברה ניתקו אותי מהשרת. עכשיו הסיבוב בעכבר לא מגיב. וגם לקחו לי את כל הנשקים, לקחו לי את כל האביזרים. והעיקר שנתנו לי פרסים חדשים. ואם עכשיו אני אקח את זה, תראו, יש לי אחד, טבסקו. ואם אני שותה אותו, וואו, אני מסתובבת ויש לי נשיפת אש. גם קשה לי להבין איך זה הולך לעזור לי לנצח בקרבות, מה קרה לי? לנה, מה יש לך? תקשיבו, זה משחק משוגע, הוא פשוט פסיכי. זהו, עכשיו נתקעתי לגמרי. אני לא יכולה לזוז, אני לא יכולה לקפוץ, אני לא יכולה לעשות שום דבר עם הדמות שלי. היא פשוט השתקעה ונפלה על הרצפה, וזה גמר לי חצי מהבריאות, כנראה שזה היה מתוכנן. קיצור, אין לי מושג מה קרה כאן. למה עכשיו אני לא יכולה לסובב את הדמות עם העכבר? ותראו כמה כסף כבר התאסף לי. סך הכל יש לי 133 אלף דולר. יום, מה זה לא נוח להתנווט ככה? אוקיי, בואו ניקח את הנשקים האלו שיש לי כאן. לא סתם קניתי אותם. את האפקטים האלו לא, אני לא הולכת להוסיף. ויאללה, בואו נעלה למעלה ונמשיך לבנות. עכשיו העיקר לעלות למעלה. ולא ליפול. כי אין לי הרבה שליטה על הדמות שלי. ואת הכסף אנחנו מוסיפים כאן. הנה, זה הדרופר. זה הדרופר השני. ותקשיבו, נראה לי שעכשיו אני יכולה לקנות את כל הדרופרים. ותראו, כאן פוקו אחד מכניס לי לפחות 55 דולר. גם לזה יש לי מספיק כסף? וואו! תקשיבו, מה כאילו, סיימתי עם כל הפס הזה? אז זאת אומרת שאני הולכת להרוויח כסף פשוט במיידי. ומה חושבים על זה השכנים שלי? רגע! בפעם שעברה לא היה לנו ארגזים כאלה עם עשן. ומה יש לי פה? אוקיי, פתחתי אותו, אבל זה לא נתן לי שום דבר. זה לא הוסיף שום דבר. אז למה הייתי צריכה לאסוף אותו? למה נתנו לי אותו? תראו, יש פה עוד אחד כזה. אז לקחתי. ויש פה עוד כמה ארגזים? לא, את זה קונים ברובקס, וזה רנדום גיר. כלומר, אביזר אקראי. ומה קיבלתי? נראה לי שאקדח כזה. ויש מישהו שאני אנסה איתו את האקדח הזה? יש מישהו שרוצה לקבל כמה כדורים בראש? אולי אתה? אולי אתה? אבל הכי הרבה אהבתי דווקא את החרמש. ובואו ננסה לכסח את השכנים שלי. מה הם יגידו על זה? נו, מה אתה תגיד על זה? וואו, איזה יפה. ממש אהבתי את הגדר הזה. ולמה לי אין כזה דבר? כי כנראה שזה אחד האביזרים שלו, זה לא גדר. אז יאללה, תמות, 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 הרגתי אותו, הרגתי אותו, אבל עכשיו אני לא יכולה לצאת, הרגו אותי, הרגו אותי, איפה הוא? זהו, אני בבית. שוב פעם נעלמו לי כל הנשקים, הבנתי. אז יאללה, בואו ניקח כסף שמגיע לי ונמשיך לבנות. בואו נעלה למעלה, ומה יש לנו כאן בקומה השנייה? כמובן, כאן יש לנו קירות. ואגב, מה הכמות המקסימלית של קומות? וגם מה אפשר לקבל בקומה השנייה? כאן מקבלים נשקים נוספים, הבנתי. חרמש כזה? לא, זה לא חרמש. נראה לי שהבנתי מה זה, כן! הנה, זה הגדר הזה. עכשיו ראיתי אותו אצל אחד השכנים שלי. זהו, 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 אני מוכנה לצאת. תנו לי לצאת בבקשה. תפתחו אותו. אפשר לקסח אותו בחרמש? לא. אז מתי הוא הולך להיעלם? הנה, זהו, נעלם. זה אקדח כזה. ומה מיוחד יש בו? פשוט פולט כדורים. וזהו. והכדורים האלו כאילו הולכים להתפוצץ, כן? כשהם נוגעים באויבים שלי. בסדר, ומה זה? דרגון סוורד. אין כאן שום דבר. וואו! איזו חרב יפה! אבל תקשיבו, יש לי רק שאלה אחת. איך זה קשור לברול סטארס? כלומר כן, אני בונה בית בסגנון של פוקו. הוא כולו בצבעים צהובים. כאן על פס ייצור יש לנו פוקויים. אבל חוץ מזה אין פה קשר לברול סטארס. אפילו הנשקים האלו הם נורא מגניבים. יש להם גם אנימציה יפה. והם שונים בגיימפליי שלהם. אבל היה הרבה יותר כיף אם זה היו נשקים מברול סטארס. וכמה כסף יש לי עכשיו? הנה, 8,000, וראיתי שיש פה עוד ארגז אחד, אז בואו ניקח אותו. בואו ניקח את הארגז הזה, ו... מה נתנו לי? קטנה? אה, תראו, עכשיו אני כן יכולה להסתובב, אבל אני לא יכולה להזיז את העכבר שלי. אמרתי לכם, המשחק הזה הוא כולו באגים, ומה נותנים הארגזים האלו? כבר לקחתי 3 כאלה. ולא ראיתי מה זה נותן לי. ותקשיבו, אם העכבר שלי לא מגיב, איך עכשיו אני פותחת את הפרס? מגיע לי פרס, אבל איך אני פותחת אותו? העכבר לא זז. יאללה, בואו ננסה לפתוח אותו ככה.
לא. קיצור, מה אני יכולה להגיד? זה אחלה רעיון למשחק, אבל רואים עליו שהוא טרי מדי. יש פה מלא באגים שזקוקים לתיקון, וזה הורס את כל החוויה. אז אם אהבתי את המשחק הזה, כן אהבתי אותו. ואני מאמינה שמתישהו הוא יהיה הרבה יותר כיפי. כלומר, כשיתקנו את כל הבאגים, יהיה הרבה יותר כיף לשחק בו. ובינתיים, תצפו בסרטונים האלו, תירשמו לערוץ, ונפגש אתכם ממש בקרוב. ביי ביי.